מגיל 57 הוא לא הוא. טוב, נעבור הלאה. למדור העצות שלנו, advice רגע, section. טוב, נו. מה? אתה רוצה לא להגיד דיברנו על משהו חייזרים, קודם? זה, אתה מאמין או לא מאמין? בחייזרים? כן. אני, וואלה, אתה יודע מה? אני לא שם ולא שם. לא גיבשתי דעה עדיין קונקרטית. אתה אומר, זה חזק בחדשות היום. כן, אבל מצד שני, אני לא רואה חדשות, אז אתה יודע, גם אני חושב שכל החדשות זה קונספירציה. אז אתה יודע, אחי, כל אחד, ואתה יודע, זה יתחיל להיות יותר מדי, אז אני אגבש על זה דעה, ארים על זה קטע סטנדאפ, אשלח אותו לך. טוב, חברים, advice section, ואני מבקש מכולם, תנו לייק, קומנט, שייר, סאבסקרייב, בכל הפלטפורמות שציירים קודם, פייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, ספוטיפיי, גוגל פודקאסט, אבל פודקאסט ומיקס קלאוד. העצה הראשונה שלנו, קשה לי להשלים עם זה שכנראה בגלל הגובה שלי, כנראה אצטרך לוותר על החלום. ילד בן 15 מטר, 62, אבא מטר 75 ואמא מטר 54. חלום נשמע טיפשי וקצת אירוני, אבל להצליח בכדורסל בגלל הגובה שלי, אני כנראה לא אעבור את אבא שלי, מאוד קשה לי להשלים עם זה. בגלל, סליחה, שכדורסל זה הדבר היחידי שאני באמת אוהב, בלי זה אין לי משמעות מה אני עושה. בתור בחור נמוך, בעצמי, אני יכול להגיד לך, תמשיך, תעשה מה שאתה אוהב. גם אם לא תצא מזה שחקן NBA, כדורסל נותן, ואתה בתור מאמן יודע את זה הכי טוב, מה שכדורסל ולהיות חלק מקבוצה נותן לך, זה הרבה הרבה יותר גדול ממקצוע שאתה יכול להרוויח ממנו כזה. אז תישאר בקבוצה, תעשה כמה שאתה, תעשה מתיחות כזה, לגבוה, ווואלה, תהנה מזה. נכון, ואני אגיד לך יותר מזה משהו, גם שחקנים שהם לצורך העניין מקבלים נתונים טבעיים, היה לי שחקן כזה, תקשיב, ילד תחילת כיתה ת' מטר 92, גבוה ממני. גם הוא